שלום לכם. כשחושבים על נגישות למדע, חושבים על ציונים והשכלה, על כסף ועל שפה. כל אלו כמובן חשובים, אבל שאלה עוד יותר חשובה היא האם אתה בכלל יכול לדמיין את עצמך לומד מדע. האם מישהו שאתה מכיר עובד בתחום מדעי? מישהו מהמשפחה שלך, מבית הספר שלך, מהשכונה שלך, עוסק בתחום שקרוב לזה? כי אם התשובה היא לא, איך בכלל אפשר לדמיין את עצמך עושה משהו שאתה לא מכיר? ענת אלדר ותין, מנכ"לית האוניברסיטה בע"מ, מנסה לגשר על פערים מהסוג הזה, כשהיא מביאה אוכלוסיות מוחלשות אל תוך האוניברסיטה. שלום ענת, תודה שהצטרפת אלינו. תודה רבה על ההזמנה. אז מה אתם עושים באוניברסיטה בע"מ? אז אני אספר שהאוניברסיטה בע"מ הוקמה לפני 16 שנים על ידי דוקטור עדי קול, כשבעצם הרעיון היה לקחת את האוניברסיטה ולהפוך אותה. יש בסוף בתוך האוניברסיטה הרבה מאוד ידע, המחשבה הייתה שהרבה יותר הגיוני, שהרבה יותר אנשים ייהנו ממנו. בסוף כולנו יודעים שיש בתוך מה שאנחנו לומדים הרבה מאוד ידע שימושי ופרקטי לחיי היום-יום. אז מה שאנחנו עושים בעצם בשעות הערב האוניברסיטאות ריקות, אנחנו הופכים סטודנטים לתואר ראשון למרצים, ומביאים כתלמידים אנשים בעצם מאוכלוסיות קצה, מאוכלוסיות מוחלשות. זה יכול להיות הרשות לשיקום האסיר, שירות מבחן, סל שיקום של משרד הבריאות, אנשים שמגיעים אלינו דרך לשכות הרווחה בערים השונות, ומגיעים ללמוד. אנחנו מלמדים באוניברסיטאות הכי יוקרתיות, באוניברסיטת תל אביב, בבן גוריון, בעברית ובאוניברסיטת חיפה, בחוגים הכי נחשבים, רפואה, משפטים, פסיכולוגיה, מנהל עסקים, הופכים את הפירמידה, מה שנקרא. כמה אנשים משתתפים בזה? אז יש לנו בערך 2,000 לומדים בשנה, ככה יותר מ-20,000 אנשים שכבר עברו אצלנו. יש לנו מדי שנה 64 סטודנטים שהם בעצם המנחים שלנו. זה אנחנו. אז זאת אומרת שהם לומדים רפואה, פסיכולוגיה, מה הם לומדים בפועל? אז בפועל הם לומדים את הבסיס, את הדבר הכי שימושי. זה בעצם קורסי מבוא. אז אם למשל ניקח את הדוגמה של רפואה, אז ילמדו לימודי בריאות, ילמדו על המוח ועל מערכות הדם ועל תזונה בריאה ועל מה קורה מה זה אומר כשיש סרטן, מה זה אומר כשאנחנו בעצם מבינים את מערכת הלב. זה פתאום גורם לאנשים להבין גם איך לצרוך שירותי בריאות וגם איך הגוף שלהם ושל בני המשפחה שלהם עובד, זה הופך אותם לאזרחים משמעותיים, שזה בסוף אחת המטרות שלנו. עם איזה רקע הם מגיעים? לא עם רקע קשור. מגיעים בעצם אנשים שעובדים בעבודות יומיומיות, לא מגיעים עם שום רקע אקדמי, להפך, זה תנאי כניסה, לא להיות עם רקע אקדמי. והם פשוט באים ולומדים. אני חושבת שיש איזו תפיסה שהיא תפיסה באקדמיה, שהידע הוא בעצם רק חלק מהאוכלוסייה יכולה בכלל ללמוד. נכון? הרי מעבירים אותנו הרבה מאוד מבחנים, אנחנו צריכים להראות פסיכומטרי ובגרות, כאילו, לכאורה, אם לא נראה את כל הדברים האלה, אז אין לנו את ה-capacity, אין לנו את היכולות ללמוד בעצם באוניברסיטה, ואנחנו באים ואומרים, יש פה עניין של הנגשה בסך הכל, כאילו, יש פה עניין באיך אתה מלמד או איך את מלמדת, באיזה חומר את בוחרת ללמד, אבל כולם יכולים ללמוד הכל. ואיזה תגובות אתם מקבלים? מה אנשים מרגישים שזה עושה להם? אז אני אגיד שהמשמעות שלנו היא בעצם כפולה, או אולי אפשר להגיד משולשת. קודם כל, האנשים מקבלים את הידע. אז פתאום עולה רגע הביטחון, כאילו עכשיו כשאני ניגשת לרופא, אז אני מבינה פתאום קצת יותר, גם אם אני לא מבינה לעומק את כל הדברים שקשורים במחלה כזו או אחרת, אני קודם כל מרגישה יותר שווה בת שווים, אבל אני גם קצת יותר מבינה את המושגים ומבינה מה אני יכולה לדרוש, אז זה קודם כל. ודבר שני, אנחנו מקבלים תגובה של גיליתי על עצמי שאני מסוגלת לשבת בכיתה וללמוד, גיליתי שאני יכולה להבין, כשמסבירים לי אני מבינה, גיליתי פתאום זאת אומרת, זה אנשים שלא היה להם את החוויה הזו קודם. לגמרי. זה הרבה פעמים אנשים שהחוויית לימודים שלהם לא הייתה טובה, לא הייתה חיובית. אנשים שנפלטו מכל מיני מסגרות קודמות, זה באמת אחת מהחוויות המשמעותיות, הסיפור של רגע חוויית למידה טובה. אז אם אנחנו מדברות רגע על הידע על הידע ועל התחושה בעצם, אז הדבר השלישי זה באמת ההשפעה על החברה. פתאום אנשים מספרים לנו על איך הבת שלהם מרגישה כשהיא ככה חושבת בכלל על השכלה.
ציינת קודם בפתיח, איך בכלל תלך ללמוד אם לא ראית אף פעם מישהו שהלך ללמוד? אז הרבה פעמים זה לא שלא ראית מישהו שהלך ללמוד, זה פשוט לא הרגיש לך כמו משהו שאתה תעשה. אז פתאום את רואה רגע שכנה יורדת מהאוטובוס עם הספרים, ואומרת, מהאוטובוס שלנו, ואומרת שהייתה באוניברסיטה, אז פתאום זה משהו שגם את יכולה לעשות. והמדריכים הם בעצם סטודנטים לתואר ראשון, אמר? נכון. ומה הם מקבלים מהחוויה הזו? אז אני אגיד שהמדריכים הם לגמרי אוכלוסיית יעד בתוכנית שלנו. בעצם הם מקבלים קודם כל היכרות עם החברה הישראלית. בסוף אנחנו משפיעים על אנשים שהולכים להיות הרופאים, עורכי הדין, הפסיכולוגים, אנשי העסקים המובילים, הם לומדים באוניברסיטאות הכי טובות במדינה, המובילים בחברה הישראלית, ואת רגע קודם כל נותנת להם איזושהי היכרות שתלך איתם עוד מה שנקרא במסדרונות של בית החולים, ואנחנו גם יודעים ושומעים את זה מהבוגרים שלנו. ודבר שני, אולי זה ככה יותר מתקשר לנושא שלנו, הם לומדים אחרת וחווים אחרת את החומר הנלמד. הם בוחרים מה הם מלמדים, הם עובדים שעות על השיעורים שלהם, מחפשים בדיוק את הדוגמאות, בדיוק את הדברים הכי מעניינים, הכי רלוונטיים, זה גורם להם להסתכל אחרת על המקצוע שלהם, הרבה פעמים הם מספרים שהם מתאהבים במקצוע הזה מחדש. מוקדם יותר בקורס דיברנו על מודלים של מדע אזרחי ומדע קהילתי, ועל הרעיון בעצם שחוקרים והקהילה ביחד יוצרים ידע, וחלק גדול מזה היה באמת שהמדענים מגיעים לאיפה שהקהילה נמצאת, ומדברים איתם, רואים מה הצרכים שלהם, אבל המודל שלכם הוא מאוד שונה, זאת אומרת, אתם אומרים, לא, אני מביאה את הקהילה לתוך האוניברסיטה, ואנחנו קובעים מראש איזשהו סט של דברים אקדמיים שאנחנו רוצים ללמד אותם, בסדר, מותאמים ומונגשים, אבל אנחנו רוצים ללמד אותם את בעצם מה שלומדים באוניברסיטה. כן. רציתי לשאול, למה? ואם זה לא יוצר איזושהי תחושה כזאת דווקא של ריחוק, של אוקיי, אני נמצאת במקום הזה שאני יודעת שאין מצב, כאילו, אני פספסתי את הרכבת, אין מצב שאני אוכל לעשות כאן תואר ראשון, אין לי את הפניות, אין לי את הכסף, אין לי את תנאי פתיחה. סליחה, זה יצא יותר פסימי ממה שהתכוונתי. לא, זה בכלל פסימי, זה מאוד מדויק. אני אגיד, אני תכף אולי אספר במילה על החוויה שלנו בקורונה, כי עשינו שם גם משהו מעניין שהוא גם קשור לזה, אבל אני אגיד רגע שמבחינת תפיסת העולם, אז הרי בעצם מה אנחנו נותנים? אנחנו נותנים פעם אחת את הידע, אבל פעם שנייה את החוויה. אני חושבת שכל אחד מאיתנו, האנשים שבאמת למדו במערכות ההשכלה גבוהה, מכיר רגע את החוויה הסטודנטיאלית הזאת, שיש לך, לא משנה אם יש לך עכשיו 3 שנים או הרבה יותר, אבל יש לך רגע זמן לעצמך, להרחיב אופקים, להסתובב שווה בין שווים, בין חבר'ה שכל כולם כאילו באו רגע ללמוד ולהרחיב את הראש, ורק הכניסה הזאת, לא יודעת אם את מתחברת לזה, אבל נסי לחשוב רגע על השיעור הראשון שלך בתואר הראשון, כאילו את כזה, וואו, כאילו, התחושה שאתה חלק, התחושה שגם אתה פה, גם אתה הגעת, מגיעים אלינו אנשים שאני יכולה לספר בשכונת ד' בבאר שבע, יש איזה, האוניברסיטה הבן-גוריון היא בתוך השכונה, מגיעים אלינו אנשים שאף פעם לא עברו את השער. כאילו לא ידעו בכלל מה יש שם בפנים. זאת אומרת, מבחינתם זה גן נעול שיש להם באמצע השכונה. גן נעול זאת ההגדרה. ואז פתאום את לא רק מכניסה אותם אלא את גם נותנת להם מפתח. את כאילו אומרת, רגע, חבר'ה, קודם כל, אתם יכולים להיכנס לכאן, אתם והילדים שלכם והשכנים שלכם, זה גם שלכם. ובתחושה הזאת, גם שאני חלק, אבל גם שאף אחד, כאילו, גם שאני חלק מהדבר עצמו, ואני יושבת בכיתה, ואני לומדת, ואני רגע לעצמי, במקום הכי יוקרתי, וככה, בטופ של הטופ. אני חושבת שהרבה פעמים כשמדברים על צמצום פערים, אז מדברים מלמטה. זאת אומרת, איך אתה רגע מגיע כאילו למינימום הנדרש, ואנחנו עושים משהו אחר לגמרי, אנחנו מביאים למקסימום, כאילו אנחנו מביאים אוניברסיטאות הכי נחשבות, לחוגים הכי קשים, לפה אתה יכול לשבת וללמוד, כמונו, כאילו, יש בזה משהו שהוא מאוד מאוד חזק. ענת, מה עשיתם בקורונה? לקח לנו רגע להתאפס, מה עושים כשרוצים להביא אנשים לאוניברסיטה ואוניברסיטה סגורה, אז בעצם יצרנו מודל שהוא יהיה מותאם לאוכלוסייה שלנו, גם הלכנו כן לטבול את הידיים באש בכל מה שקשור לאוריינות הדיגיטלית, ולתת רגע את המיומנויות המקוונות, אבל עשינו את זה במשורה, מה שנקרא, ודבר שני, לקחנו את הסטודנטים שלנו, ופשוט הוצאנו אותם לקהילות. במקום שאנשים יגיעו אלינו לאוניברסיטה, לקחנו את הסטודנטים,
פרסנו אותם ב-56 מוקדים ברחבי הארץ, במרכזי חדשנות, מרכזי צעירים, ספריות, מתנסים, בכל עיר שבה אנחנו בעצם מביאים בדרך כלל את התלמידים אלינו, אנחנו באנו לשם, התחלקנו לקפסולות, לימדנו פרונטל. אז זה נשמע לי בהרבה מובנים עדיף, לא? זאת אומרת, את מגיעה אל האנשים, הם לא צריכים לעלות לאוטובוסים ולנסוע, הם נמצאים, הידע נמצא בתוך הקהילה, זה לא עדיף? אז האמת שהיה לזה הרבה יתרונות, כאילו באמת, למדנו הרבה על היתרונות של ההגעה לתוך הקהילה, אני אגיד שגם זה היה חלק מהמודל שלנו באיזשהו מופע יחיד בדרך כלל, גם במודל הרגיל, אבל למדנו על באמת הרבה יתרונות במודל הזה, אבל הוא לא נותן את התחושה הזאת, את העוד 5 סנטימטר גובה של להסתובב כסטודנטית באוניברסיטת תל אביב לצורך העניין. הוא לא נותן את תחושת החלק, אני חלק מהדבר הגדול שנקרא מערכת ההשכלה הגבוהה, אני סטודנטית באוניברסיטה, זה לא נותן את זה כשאת משאירה בתוך העיר. אבל כן, לגמרי היה לזה הרבה יתרונות, ואנחנו בהחלט נשמר חלק מהדברים. כן, חשוב לי להגיד שאומנם אנחנו לכאורה באים עם איזשהו סילבוס מובנה של קורס, של מה שלומדים אי שם באקדמיה, ואנחנו באים עם 4-5 שיעורים ראשונים, רק בשביל שיהיה רגע שפה שאנחנו מתחילים איתה. ואחר כך כל מדריך ומדריכה עושים את ההתאמות בקשר למה שמעניין את הכיתה שלהם. אז אם עכשיו במנהל עסקים נורא מעניין את הכיתה שלי ללמוד יותר על שיווק, או פתאום יש בכיתה שלי מלא עצמאים, מלא בעלי עסקים קטנים. היה לנו בקורונה מישהי שחלמה לפתוח ובאמת פתחה בפעם הראשונה חנות או עסק לקובה. אחרי שנים שהיא מבשלת וכולם אומרים לה, את חייבת לעשות עם זה משהו, אחרי שהיא למדה מנהל עסקים אצלנו, היא פתחה את זה כעסק. אז אם זה פתאום מעניין את הכיתה, אז אנחנו ממש עושים התאמות, המדריכים בונים מחדש, יש לנו באמצע שנה עצירה, רגע לראות מה מעניין ולהתבונן על מה שלמדנו וכן הלאה. אז זה דבר אחד מבחינת ההתאמה. ודבר השני שאני חושבת שמאוד מתקשר לכל התכנים בעצם של הקורס, זה שכל מפגש אצלנו, הרציונל הוא שזה יהיה איזשהו מפגש דיאלוגי. זאת אומרת, הידע הוא לא רק אצל המדריך או המדריכה שעומדים רגע בפוזיציית המדריך, להפך. הם מביאים את הנושא, הם מביאים רגע את התשתית התיאורטית, אבל מה שקורה שם בתוך הכיתה זה מה שכל אחד מביא מעצמו, ומה שכל אחת תספר, וזה החוזקה בעצם של התוכנית הזאת. אז זה דווקא מוביל אותי ישר לשאלה האחרונה, וזה מה ההמלצה שלך לחוקרים ולחוקרות שרוצים להביא את המדע שלהם, את המחקר שלהם, ליצור מפגשים עם אוכלוסיות, איך קראת להם אוכלוסיות קצה כאלה. אז אני חושבת שהדבר הכי משמעותי זה רגע ההבנה מאיפה מתפתח ידע. אם אנחנו היום יודעים שאפילו על שולחנות מקבלי ההחלטות בממשלה וברשויות, היום מבינים שהידע הוא לא רק אצל החוקרים והמומחים, אלא הוא בעצם נמצא אצל גם בעלי העניין ואצל שותפים שונים. אז זה משהו שקצת חסר באקדמיה, וזה בעצם ההבנה של איך מתגבש הידע. אז אני הייתי ממליצה לחוקר או חוקרת שככה מחליטים באמת להנגיש, א', לבוא עם התחושה שאת הכל אפשר ללמד, באמת, את הכל, ראינו את זה קורה, הכל אפשר ללמד, אין שום דבר שהוא מורכב מדי, מסובך מדי, אבל בעיקר לנסות להבין שהידע או מה שיצא מהשיעור הזה, זה מה שכל אחד ממי שנמצא בכיתה רגע יביא, וזה יהיה איזה תוצר משותף. תודה, ענת אלדר וטין, מנכ"לית האוניברסיטה בע"מ. באמת הייתה שיחה מרתקת. תודה רבה רבה לך. ותודה לכם.